מוסד. דבר ראשון, לפני הכל, חשוב לי מאוד להדגיש שאני ומשה באמת סבבה. אני יודע שעם הכותרת שאני נתתי לסרטון ועם הכותרת שהוא נתן לסרטון, אתם מקבלים פלשבקים מ-2018 ומצפים לאונס רקטלי קשה כמו שהיה אז, אז זה לא המצב. כאילו, אני ומשה באמת טייט. וקחו בחשבון שאני כן זה שדיבר עליו ראשון כאן. אז אני דיברתי עליו, ואז הוא דיבר עליי, ועכשיו אני מדבר עליו. ככה השיחה מתנהלת, חבר'ה. וכן, אני מבין שכותרת כמו הבעיה שלי עם גיא אסלנוב זאת כותרת נורא אגרסיבית, אבל אני מאוד מסוגל להבין למה משה קרא לסרטון ככה. כי מתחת למראיין, מתחת לחייל, מתחת אפילו לבן אדם, משה דבר ראשון הוא יוטיובר. ומה לעשות שבמציאות העצובה שאנחנו חיים בה, כותרת כמו הבעיה שלי עם גיא אסלנוב תביא הרבה יותר צפיות מכותרת כמו יש לי אי הסכמה קטנה עם ידידי הטוב מזה שנים גיא אסלנוב. אז סבבה? הדגשנו את זה? יופי. בואו נתקדם. אני אסכם מה הייתה הנקודה הראשונה. אני אמרתי באחד הלייבים שלי שמשה עושה מיט ריידינג לריין חצבני. כשהרחבתי על זה, הדבר הראשון שאמרתי הוא שמשה מסכים עם ריין על חלק מהדברים. עכשיו, משה הראה את החלק הזה מהלייב שלי בסרטון שלו, ובחלק שהוא הראה ממש ראו שאמרתי על חלק מהדברים. אז אני לא מבין למה משה פשוט פצח במונולוג על זה שהוא לא מסכים על הכל עם ריין, שאני מבין למה הוא מתעצבן על זה כי אומרים לו את זה מלא וזורקים עליו מלא חערה על זה, אבל זה לא מה שאמרתי מלכתחילה. מה שהתכוונתי להגיד בנקודה הראשונית שלי, זה שגם הדברים המועטים שמשה מסכים עם ריין עליהם, אלה דברים בעייתיים. ואם אין לכם כוח עכשיו ללכת לצפות בפודקאסט של שעתיים ולראות מה הדברים שמשה וריין מסכימים עליהם, אני פניתי למשה לפני שהקלטתי את הסרטון הזה, וביקשתי ממנו לחדד לי מה הדברים שהם מסכימים עליהם. אז אני אעבור עליהם אחד אחד, ואביע דעתי. הדבר הראשון שמשה וריין מסכימים עליו זה ששניהם לא אוהבים את הקהילה הטרנסג'נדרית והלהט"בית. אבל אני כן אתן קרדיט למשה כי הסיבות מאוד שונות. ריין לא אוהב את הקהילה הלהט"בית והטרנסג'נדרית כי זה לא טבעי. אני תאמת זוכר שגם אני בכזה גיל 14 אמרתי שהומוסקסואליות זה לא טבעי. וצורת המחשבה שהייתה לי בגיל 14 כשהייתי נער צעיר וטיפש, וצורת המחשבה שיש לריין עכשיו, זה שאם כל הגזע היה הומוסקסואל, אז הגזע לא היה מתקדם והיינו הולכים להכחדה. והטיפשות בסט מחשבה כזה, זה שאנחנו יכולים לחשוב מה אם עד מחר ועל כל סנריו. מה אם לא היו הומוסקסואלים בכלל, אבל אז נפל עלינו מטאור מהשמיים, גם זה היה חר על הגזע. להגיד מה אם זה יפה ונחמד והכל, ואני יכול לזרוק מה אם שוב על ליטרלי כל סיטואציה, אבל במבחן המציאות, מה לעשות שהמיינדסט הזה נכשל? כרגע, בעולם יש יותר אנשים מאי פעם. זה גם אומר מתוך ברירת מחדל שיש גם יותר הומוסקסואלים מאי פעם. ודווקא שמו משהו נורא מעניין. לפני 100 שנה, כשהיו בעולם בערך 2 מיליארד אנשים, שיעור האנשים שהיו מוגדרים כהומוסקסואלים עמד בערך על 6%. והיום, כשהאוכלוסייה הכפילה את עצמה כמעט פי 4, שיעור ההומוסקסואלים המוצרים עדיין עומד על 7%. אז ה-what if סנריו הזה נורא חמוד, וזה אחלה תסריט לסרט אפוקליפסה, אבל במבחן המציאות זה פשוט לא קורה. כל זה כשאנחנו שמים בצד את ליטרלי אלפי המחקרים שמדברים על למה הומוסקסואליות זה נחוץ גם אצל בעלי חיים וגם אצלנו. כל האנשים האלה שמדברים על מה זה טבעי ומה לא, לא נראה לי באמת מנסים להבין מה קורה בטבע. יש להם סט ערכים ספציפי שהם למדו כשהם היו ילדים, וכל דבר שסוטה מסט הערכים הזה שלימדו אותם כשהם היו בני 4, נראה כל כך מפחיד ומוזר ומוביל לאפוקליפסה. אז הם הולכים על הטיעון של זה לא טבעי, והם פשוט מתעלמים מהעובדה, במודע מתעלמים, שזה קורה כל הזמן בטבע. בלי קשר לזה שכל ההסתכלות שיש עכשיו על מה זה טבעי ומה לא, כל כך מוזרה בעיניי. יש לה דרך הקלה סרטון שמדבר נורא על מה זה טבעי ומה לא, ואיפה בדיוק ההגדרה שלנו נמתחת, שזה סרטון מעולה. אגב, כמו כל שאר הסרטונים שלו, זה נראה לי הערוץ הכי טוב בישראל, אז לכו תעיפו מבט. לדעתי האישית, אני חושב שהכל טבעי. אתם, המחשבות שלכם, המחשב שאתם רואים את זה עליו, התקרה שמעליכם, הכל טבעי. בגלל שכל הדברים האלה בסופו של דבר הגיעו מהטבע. כאילו, כשמדברים על מה טבעי ומה לא טבעי, אומרים נגיד מחשב. מחשב בחיים לא יופיע לבד בטבע. מחשב עובדתית הופיע לבד בטבע. הוא הופיע כי בני אדם בנו אותו. בני אדם לא הופיעו מפוף. הם הופיעו מהטבע, ועברו תהליך של עשרות מיליוני שנים, של אבולוציה. מה זה זה לא יכול להגיע לבד מהטבע? זה עובדתית קרה, זה יכול להגיע בוודאות של 100% מהטבע, כי זה כבר הגיע מהטבע. זה הכל מהטבע. סורי שנכנסתי למונולוג על זה, זה פשוט כל כך מטומטם. קיצור, זאת הטענה של ריין, והיא שטויות. עכשיו, למה משה לא עף על הקהילה הלהט"בית? למשה יש פרספקטיבה שאני הרבה יותר יכול להבין. משה אומר שלא אכפת לו אם זה טבעי או לא טבעי, או אם זה טוב לגזע או רע לגזע. מה שאכפת לו זה שדוחפים את זה בצורה נורא קיצונית בכל דבר בזמן האחרון. משה גם הדגיש לי שזה משהו שעובדתית קורה.
ובגלל שהוא אמר את זה אני החלטתי ללכת ולבדוק, ואחרי הרבה מאוד חקר וקריאה אינטנסיבית אני הגעתי לממצא מזעזע. בכל הזמנים, מפאקינג 1950 ועד עכשיו, כמות הפעמים שטרנסג'נדריות הוזכרה או שהופיע בן אדם טרנסג'נדר בסט טלוויזיה היא 161 פעמים. עכשיו אני ראיתי את זה והייתי כזה ג'יזוס פאקינג קרייסט, אני לא חשבתי שהמצב עד כדי כך גרוע. ו-161 באמת נשמע הרבה, נכון? אז בואו ניקח את זה ביחס לכל סדרות הטלוויזיה. אז הלכתי לבדוק כמה סדרות טלוויזיה בכללי יצאו בזמן האחרון, ומי ידע, יצאו המון סדרות טלוויזיה. אז כן, 161 זה הרבה מאוד סדרות, אבל כשמסתכלים על זה ביחס ל-5763 סדרות שיצאו בכללי, זה כבר לא כזה הרבה. עכשיו קחו בחשבון ש-161 סדרות זה בכל הזמנים, כן? יצאו 5763 סדרות רק מ-2009 עד עכשיו. אז בואו נעשה הערכה אפילו טיפה קמצנית ונניח שמ-1960 ועד 2009 יצאו נגיד 3,000 סדרות. וכשהמספר הכולל הוא 8763 ואנחנו בוחים על 161 סדרות שבהן מופיעות טרנסג'נדרים, אנחנו צריכים להבין שמדובר כאן על פחות מאחוז. אז ניסיתי להבין למה שמשה יחשוב ככה מלכתחיל, האם המצב כל כך שונה. וחשבתי שאולי מה שקורה זה שנגיד הוציאו 100 מה-160 האלה רק בשלוש שנים האחרונות, אז זה בא בבום. אבל שוב, זה פשוט לא מה שקורה במציאות. לפי מה שאני רואה כאן, דווקא הכל יצא נורא בהדרגה. היו כמה סדרות כאלה ב-1970, היו גם כמה ב-1985, היו גם כמה ב-2001 וב-2013. זה לא משהו שהגיע בבום, זה ממש מצטבר לאורך השנים. אז אני חושב שמה שבעצם קורה כאן, כי לא רק משה מרגיש ככה, זה שבזמן האחרון, בכזה עשור האחרון, טרנסג'נדרים נהיו הרבה יותר מקובלים בחברה. עכשיו, מקודם שהופיע טרנסג'נדר בטלוויזיה, אתה היית כזה, טוב, פאק איט, בסדר, קורה פה ושם, יאללה. אבל עכשיו, כשזה נהיה משהו כל כך מקובל, וזה נהיה משהו כל כך נפוץ, אנשים שלא אוהבים טרנסג'נדרים, כמו נגיד ריין לדוגמה, שחושבים שזה לא טבעי, אומרים, או חבר'ה, רגע, שמתם לב כמה טרנסג'נדרים מופיעים במסכים? הם מנסים להשתלט עלינו, הם מנסים להחדיר את זה לילדים שלנו, הם דוחפים את זה בכל מקום. משה, אתה רוצה לדבר עובדות? תדבר עובדות. טרנסג'נדרים לא מופיעים בזמן האחרון בטלוויזיה יותר ממה שהם הופיעו לפני 10 שנים או אפילו 20 שנה. אתה ליטרלי פשוט רק שם לב לזה עכשיו. עכשיו, הסיבה השנייה שמשה לא אוהב את הקהילה הטרנסג'נדרית זה בגלל שהם מכניסים נשים טרנסג'נדריות לתחרויות של נשים. ואז זה נותן יתרון לא הוגן בגלל שגברים ביולוגית יותר חזקים מנשים. ואני חושב שמה שגרם לחשש הזה של משה זאת הכתבה הזאת שראינו בכזה 2020-2021 שהייתה בה את התמונה הזאת, שבה יש אישה טרנסג'נדרית שמנצחת אישה אחרת בתחרות האבקות וגם מנצחת את כל האליפות. עכשיו, משהו מאוד יפה באנושות זה שיש לנו סוג של קולקטיב אנושי אחד גדול שמאפשר לנו להתאגד על דברים אבסורדים כמו הדבר הזה ולצחוק עליהם, ויותר חשוב, לציין כמה הם אבסורדים. הדוגמה הזאת של הפאקינג שור הזה שיש לנו כאן שאומר שהוא אישה, כן, זה מטומטם, זה לא יתנהל כמו שצריך. קלירלי, יש כאן יתרון לא הוגן. ואיזה קטע שמאז שכל האינטרנט עשה גופינג אראונד על הדבר הזה כאן, כמות הפעמים שנשים טרנסג'נדריות ניצחו בתחרויות כלשהן של נשים, היא רק 23. ביחס לכמה תחרויות נשים בכללי היו, זה באמת כלום. חוץ מזה שאני באמת לא מבין מה הבעייתיות כאן. לגבר יש בדרך כלל יתרון לא הוגן על אישה, אבל לא כל פעם שמעמידים אישה מול גבר זה לא הוגן. זה מן הסתם תלוי במבנה של הגבר ובמבנה של האישה. לגבר יש סיכוי יותר גבוה להיות יותר חזק מאישה, אבל בוא תסכימו איתי שאם נשים אותו לידה, היא תקפל אותו לארבע. ולמזלנו הגדול, פיזיק וצורה וכוח של בני אדם זה משהו שמאוד קל למדוד. אז אם היו נגיד מודדים את הכוח של המתחרים בתחרות הזאת, אז היו רואים שיש הבדל גדול בין הממוצע של שאר אנשים שם לבין הדבר הזה. אז הפתרון כאן הוא באמת כל כך פשוט שזה אבסורד בעיניי שלא כולם חושבים עליו ושאנחנו נתקעים כל כך הרבה זמן על השאלה הזאת. אם אישה טרנסג'נדרית רוצה להיכנס לתחרות של נשים, צריך לבדוק את המדדים שלה בדיוק כמו את של כל שאר המתחרים ולראות אם יש לה יתרון לא הוגן או אם אין לה יתרון לא הוגן. ולמה שלא יהיה לה יתרון לא הוגן אם היא ביולוגית גבר? כי בניגוד למה שהרבה מאוד אנשים חושבים, אישה שבאמת מוגדרת חוקית כטרנסג'נדרית זה לא פשוט גבר סופר גדול ושרירי ששם פאה ואיפור וסמלה, אלא אנשים שלג'יט מקבלים הורמונים שמשנים את הגנטיקה של הגוף שלהם. תאמינו או לא, נשים לא ביולוגית נראות ככה וגברים לא ביולוגית מגדלים ציצים.
יש הרבה מאוד הורמונים שמשנים את המבנה של הגוף שלך, וזה גם כולל את האתלטיקה שלך ואת הכוח שלך ואת מבנה השרירים שלך. הדבר השני שמשה וריין מסכימים עליו זה שלא כל דיכאון זה דיכאון קליני. מה זאת אומרת? זאת אומרת שיש דיכאון שהוא מגיע כי אתה לא מרוצה מהחיים שלך, ויש דיכאון שמגיע מהגנטיקה. ואם ריין הוא אנדרו טייט הישראלי, אז זה החלק שאנדרו טייט אומר דבר אחד נכון בתוך ערימה של בולשיט שהוא יורק מהפה שלו. נשים הם רכוש, כסף קובע הכל בעולם. דיכאון יכול להיות או גנטי או שהוא יכול להיות מבוצע מהחיים שלך. הזין שלי כל כך גדול שאני יכול לדחוף אותו לעצמי לתחת. פאקינג ריין, משה, congratulations, באמת, כל הכבוד שאנחנו יכולים להגיע להסכמה שיש כזה דבר דיכאון קליני. עשרות שנים של מחקר ושל מדענים שאומרים לנו את זה, וסוף סוף בשנת 2023 קיבלנו הכרה רשמית מריין חצבני. Let's go. אז שאלתי את משה אם הוא מסכים עם ריין גם על כל הקטע של ה-OnlyFans, והוא לא בדיוק אמר כן, אבל הוא גם לא אמר לא. אז מלא משה מסכים איתו, אני ארחיב על זה טיפה, ומלא לא, אז אני ארחיב על זה סתם כי כיף להיכנס בטענה המפגרת הזאת ש-OnlyFans מזיק איכשהו. בואו שנייה חבר'ה, תעצמו עיניים. דמיינו שאתם ריין חצבני. עכשיו כשאתם ריין חצבני, האלפא מייל האחד והיחיד, הסיגמה הנשגב, אתם בטח מסתכלים על התמונה הזאת, תפתחו עיניים, כמו שהנאצים הסתכלו על הקריקטורה של הג'ודנראט. זה האויב המושבע, את זה צריך להשמיד. הפמיניזם המודרני מהווה איום על כל האנושות. אבל בתכלס, בבסיס של זה, מה זה פמיניזם מודרני? פמיניזם מודרני זה פשוט נשים שנלחמות בסדר העולם הנוכחי, שבו הגבר הוא הדומיננטי בשוק העבודה ובכלכלה. עכשיו ריין נורא אוהב להגיד שהוא דווקא כן בעד הפמיניזם ושהוא כן רוצה שוויון זכויות לנשים, אבל מה שיש עכשיו זה פשוט מוגזם לגמרי, וריין תפסיק לזיין את המוח, אתה לא בעד פמיניזם ולא נעליים, אוקיי? אתה לא יכול להגיד שאתה גם בעד פמיניזם וגם להגיד שאתה לא בסדר עם זה שבחורות מתלבשות חשוף, זה לא עובד ככה. אז קיצר, בעולם האידיאלי של ריין, פמיניזם היה צריך להיתקע במעמד של כזה 1970, שאישה יכלה להצביע, אבל בעלה עדיין היה יכול להחליט לה על כל החיים. זאת אומרת, אם היא מתלבשת, או אם היא יוצאת, או מתי היא יוצאת, או למה היא יוצאת. אתם יודעים, ממש כמו אבא שלה. אבל בואו נגיד עכשיו שאני אישה, ואני אומרת לעצמי, אוקיי, המצב הריאליסטי שקורה עכשיו הוא שגברים כן שולטים בשוק, ומה שהם רוצים זה כן מה שמכניס הכי הרבה כסף. אולי אני אנצל את זה לטובתי? ומה גברים רוצים יותר מהכל? גברים נורא אוהבים ציצים ותחת וכוס. אז חלק מהאנשים עושות צעד שאני חייב להגדיר בתור מאוד חכם כלכלית, ומספקות את זה. אבל אז, פויה, אומר ריין חצבני, את לא יכולה לעשות את זה. למה? אומרת לו האישה שפתחה אונלי פנס. כי זה סותר את סט הערכים שלימדו אותי שהייתי בן 4. אז אתם מבינים באיזה פוזיציה לא הגיונית זה שם נשים? כי מצד אחד, אם הן עכשיו מנסות להילחם כדי להשיג את העולם שהן רוצות, אז צוחקים עליהן ולא לוקחים אותן ברצינות וקוראים להן פמינציות. ומצד שני, אם הן אומרות פאק איט ומנסות לשגשג בתוך העולם שכן יש עכשיו, אז אומרים שהן לא יכולות כי זה לא סבבה. טיעון עיקרי שאני רואה המון כשמדברים על OnlyFans זה הרבה אנשים שאומרים הן לא מבינות איזה השלכות יש לזה לטווח המאוד רחוק. אם את בת 19 עכשיו ואת פותחת OnlyFans ומעלה תמונות של התחת שלך, עוד 20 שנה כשתרצי להתקבל לעבודה רגילה, אף אחד לא ייקח אותך. ועוד 10-15 שנה את כבר לא תראי כל כך טוב, לא תוכלי להמשיך את הכסף מה-OnlyFans, אז מה תעשי? ולדעתי יש שני פאקים עיקריים עם הטיעון הזה. בשביל להסביר את הטיעון הראשון כמו שצריך, אני רוצה שנייה תראו קליפ. תעיפו שנייה מבט על הרעיון הזה שאל את ג'סטין ביבר עם דיוויד לטרמן. It is. You don't, I mean, honestly, what, like, how does that help? How do you get that off hey, there? Hey, this is a brand new. Bona. איזה מוזר זה, נכון? איזה מוזר זה שדייוויד לטרמן, הפאקינג אולד גיזר הזה, תופס את ג'סטין ביבר, מתחיל להסביר לו על למה לעשות או לא לעשות קעקועים? כאילו, ג'סטין ביבר לא ביקש את זה. זה ממש התנהגות מוזרה ולא סבבה, נכון? מה, הוא אבא שלו? כאילו, אנחנו יכולים להסכים שהתנהגות כזאת זה לא בסדר, נכון? אלא אם אתם חושבים שגבר זקן שתופס יד של ילד בטלוויזיה זה סבבה, ואז שיהיה לכם בהצלחה בחיים. אבל קיצר, הטענה שאני מנסה להגיד כאן היא מה פאקינג אכפת לכם, מה השרמוטה הזאת מאשדוד ומתל אביב פתח תקווה יעשו עם האונליפנס שלהן? מה אתן פאקינג אבא שלהן? מה אכפת לכם? מה זה מפריע לכם בחיים? זה פוגע לכם בארנק? זה מוסיף לכם תשלומי מס?
לא, מה אכפת לכם, מה יקרה לה, או איזה הזדמנויות עבודה יהיו לה עוד 15 שנה? שתתאבד אחי, מה אכפת לי ממנה? הקשר השני עם הטענה הזאת זה כשאונליפנס עובד והוא מגיע לרמת פרסום שאשכרה יכולה להשפיע לך על החיים, הוא מכניס המון המון כסף. בואו נגיד שאני פתחתי אונליפנס ויש לי 500 נרשמים שכל אחד מהם משלם $20 בחודש. לא כזה הרבה כסף, נכון? זה אומר שיש לי $10,000 בחודש. זה אומר שבשנה יש לי $120,000. וזה אומר שבחמש שנים יש לי $600,000. זה הרבה מאוד פאקינג כסף. וכשיש לך כזה סכום בבנק, אם אתה מתנהל איתו נכון, הכסף שלעצמו מספיק בשביל לעשות עוד כסף. חוץ מזה שיש מיליון עבודות שאפשר לקבל אם עסקת ב-OnlyFans. עבודות שקשורות ל-OnlyFans. לייעץ לאנשים אחרים, להגיד להם איזה תוכן להעלות, לצלם להם, לעזור להם. אתם מבינים? כאילו, זה תחום עיסוק לגיטימי שלם בפני עצמו. זה לא בדיוק שפורנוגרפיה לא ידועה בזה שהיא משלמת טוב, זה לא שפאקינג מיה קליפה חיה בקרטון עכשיו. קיצור, אלה הדברים שמשה אמר לי שהוא מסכים איתם על ריין. כל השאר, סבבה, אני מאוד שמח שמשה לא מסכים שאם בחורה מתלבשת חשוף יש לה אחריות מסוימת באונס שלה, אבל אלה הדברים העיקריים שהוא מסכים איתו עליהם. עכשיו, הנקודה השנייה של משה, ואני יודע, אחרי רבע שעה הגענו לנקודה השנייה סוף סוף, אני דיברתי בלייב שלי על זה שמשה העלה סרטון הזה שריין הולך בדרך שלו ושהוא מחק את פדיקסול, אבל ריין חצבני ממשיך, ואנו צריכים להגיד כל הכבוד לריין על זה שהוא הולך בדרך שלו. עכשיו הייתי צריך שמשה טיפה יחדד לי על מה בדיוק הנקודה שלו בפרטי, אבל לפי מה שהבנתי זה שמשה לא אומר שריין לא עושה טעויות ושצריך רק לעודד אותו על עיוור על זה שהוא הולך בדרך שלו, אבל לפחות הוא במסלול לשם. ועל זה אני מסכים עם משה, כולם עושים טעויות, כאילו כולכם יודעים כמה טעויות עשיתי בתוך ומחוץ ליוטיוב. עשיתי המון טעויות ולמדתי מהם, וכנ"ל על כל אחד אחר, אף אחד לא מושלם. הקטע זה שהמסלול שהחיים מעבירים אותך מוביל אותך להיות בן אדם טוב יותר, רק אם אתה מקבל תדרוך כמו שצריך ללהיות בן אדם טוב יותר. זאת אומרת, שבהרבה מאוד מקרים, בהמון מקרים, אנשים לא מקבלים את הגיידנס הזה שהם צריכים כדי להיות אנשים כמה שיותר טובים, ואז הם לא הופכים לאנשים טובים. הם עדיין הלכו במסלול שלהם, הם אפילו לא ירדו מהמסלול שלהם לשנייה. אבל ללכת במסלול שלך, בלי לרדת ממנו ולהישאר על מה שאתה חושב, בלי להיות פתוח לאף דעה אחרת או לקבל את זה שאתה טועה, זה הדבר הכי הרסני וטיפשי בעולם. ואז אני אמרתי משהו שנראה שמאוד עצבן את משה. אני אמרתי, גם היטלר הלך בדרך שלו, גם טד בנדי הלך בדרך שלו. עכשיו, אני כן אגיד את זה, כאן משה עשה משהו שקצת עקץ לי, והוא דפק לערוץ 10. אבל אני אסביר, משה נורא התעצבן שאני כביכול השוויתי בין ריין לבין היטלר, והוא בא עם הגיון של מה אתה משווה בין היטלר, שרצח עשרות מיליוני אנשים, לבין ריין שמטיף על שיט מטומטם באינטרנט, כאילו מה ההשוואה כאן? ומשה צודק, זאת השוואה מטומטמת ונוראית, אבל אני לא עשיתי אותה. באותו הלייב, ממש שנייה אחרי מה שהוא חתך, אני אמרתי, אני לא משווה בין ריין להיטלר. במילים האלה, הנה הקליפ. פיקסול פורש על הנאום הגרנדיוזי והגדול הזה שהוא עשה שם על ריין הולך עם הדרך שלו, ואנחנו צריכים להעריך אותו על זה. גם היטלר הלך עם הדרך שלו, אחי, גם פאקינג... מישהו שמתעלל באשתו הולך עם הדרך שלו. אני לא משווה את ריין להיטלר, רדו מזה לפני שאתם מתחילים להגיב לי את זה. אבל אני לא חושב שאנחנו צריכים לעודד אנשים שרק הולכים עם הדרך שלהם בצורה עיוורת, אנחנו צריכים פשוט לעודד אנשים שהולכים עם דרך טובה. עכשיו, אני לא מאמין שמשה עשה את זה בכוונה רעה, וכמו שאני מכיר את משה, יש סיכוי טוב שזה לג'יט פשוט החליק לו בעריכה, וסבבה, הכל טוב. אבל הנקודה המרכזית שלי הייתה שאפשר להגיד את המשפט הזה של הם הלכו בדרך שלהם והם היו בדרך שלהם גם על אותם האנשים. אפשר להגיד את זה גם על היטלר, אפשר להגיד את זה גם על סטלין, אפשר להגיד את זה גם על טד בנדי ועל ג'פרי דאמר, אפשר להגיד את זה גם על שיקו מושיקו מהמרכז המסחרי ביישוב שלי שמנהל מכולת כושלת, אוקיי? כולם הולכים בדרך שלהם, ללכת בדרך שלך זה לא פאקינג חוכמה. ללכת בדרך שלך זה לא סתם לא חוכמה, זה האינסטינקט הראשוני שיש לנו כבני אדם או אפילו כיצורים חיים. הדבר הראשון שכל אחד עושה שהוא ילד לפני שהוא קצת מבין איך העולם עובד, זה לדבר לפני שהוא חושב, ולתת לרגשות שלו להדריך איך הוא פועל. כל הקטע, לדעתי לפחות, זה לא פשוט ללכת בדרך שלך על עיוור. זה לראות איזו דרך עושה לכולם הכי טוב, והכי תורמת לעולם, ועושה את כולם הכי שמחים, וללכת בדרך הזאת בזמן שאתה עדיין מצליח להיות שמח. אנחנו לא צריכים לתת לריין פאקינג כיפקהי על זה שהוא הולך בדרך שלו ופועל על האינסטינקט הכי בסיסי שיש לבן אדם, שזה לפעול על רגש. אני אסכם את זה כאן, לא עשיתי סרטון כל כך ארוך כבר הרבה מאוד זמן.
דרמה זה כיף. You know, אין מה להגיד, דרמה זה כיף. זה תמיד כיף להתווכח עם מישהו, זה תמיד כיף להגיד לו מה שאתה חושב, ואז הוא אומר לך מה הוא חושב, ואז אתה אומר לו מה אתה חושב על מה שהוא חושב, וכן הלאה וכן הלאה. וזה הכי כיף שזה מתנהל בשיח תרבותי, כמו שמשה, אני מאוד שמח שעשה. ועכשיו, אם אתם לא מסכימים עם משה, אז סבבה, מעולה. גם אם אתם מסכימים איתו, מעולה. הקטע זה שאני ממש עדיף אם לא תלכו ותגיבו לו שהוא מטומטם או תהיו אגרסיביים אליו. אם אתם לא מסכימים איתו, תגיבו לו את זה כמו שצריך, כי אני חושב שזה מה שמגיע לו להתחשב בעובדה שמשה הוא בין היחידים בארץ שמקדמים שיח אשכרה בריא. וזה הכל היום חברים, אני מקווה שנהנתם, ואם איכשהו לא ניצחתי בוויכוח הזה עד עכשיו, אז הנה מים שהכנתי שבו אני ה-Chad Wojak, ומשה הוא ה- אתם יודעים, הסוי בוי הקטן והבטול.